אורי, ולקבוצה יש לנו זוכה. חברים, כל מי שמתאים בתור, אני מזמין אתכם לקרוא בינתיים את המצעים שלנו. הוא היה אחד הניצבים הכי מוערכים בתולדות משטרת ישראל. הוא היה השוטר הטוב שכולם אהבו לאהוב. הוא במפלגה החדשה, הוא גם פנים חדשות במפלגה החדשה. הניצב לשעבר מיקי לוי מיש עתיד. הוא היה יושב ראש המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה, היועץ של שרת החינוך לשעבר יולי תמיר, היועץ של שלי יחימוביץ', היועץ של איתן כבל, אחד הדוברים הטובים ביותר של מפלגת העבודה, עורך דין מעיין המודעי. היא מרצה במכללת ספיר וגרה בעוטף עזה. היא מייצגת את מפלגת חד"ש, דוקטור יעלה רענן. הוא סגן אלוף במילואים, חבר מועצת העיר אשקלון, מחזיק תיק איכות הסביבה, נציג התנועה הירוקה יורם שפר. הנציג של התנועה הוא רגלי ואבא, נמצא בדרך ואנחנו נקבל אותו בהמשך. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. 5 הדקות שלכם. טוב לכל התלמידים. אני נרגש לעמוד כאן כתושב העיר, יליד העיר. אם זה 40 שנה, למעלה מ-53 שנה. שירתתי את הצבא, סגן אלוף במילואים. ראיתי לנכון ב-98 מזה 15 שנה לקחת את היוזמות הסביבתיות במקום מגוריי ולהפוך אותם לנושא משהו הסביבה, ועל זה כולנו צריכים להיות גאים. ובזה שאני היום הצטרפתי לתנועה הירוקה ובמהלך קצר של חודשיים הצלחתי להתברג להנהגה, ואני היום נמצא במקום 5 בבחירות הקרובות לכנסת, זה אומר שיש לנו מה להגיד גם ברמה הלאומית, לא רק ברמה המקומית, וזאת עשייה יומיומית קשה. אנחנו נמצאים במשבר סביבתי מאוד קשה, מאוד חמור, זה נוגע לחברה, כלכלה וסביבה. בזמן שהטילים ירדו פה באשקלון, איפה כולם היו? אני הייתי פה באשקלון עם כולם. זאת לא ביטחון. עם מפלגת כלכלה יהיה ביטחון במדינה, כי אנחנו נדאג לזה. ואל תשכחו שאתם הולכים היום לקלפי וגם נדבר עם ההורים באיזה מפלגה אתם בוחרים. יאללה, בהצלחה. בעולם.